למרות התחושה שאנחנו מחבקים אותם ואוהבים אותם ורוצים שהם יהיו וישתלבו, עדיין קשה לעולי אתיופיה להשתלב בשוק העבודה הישראלי. בעמותת עולים ביחד, יחד עם הסוכנות היהודית, החליטו להרים את הכפפה, לעזור להם, לחדור פנימה אל שוק העבודה שלנו. איתנו זאב בילסקי, יושב ראש הסוכנות היהודית, בוקר טוב, ותודה שבאת אלינו. ונתי מהרטה אלמו, שהיא אחת ממשתתפות התוכנית עולים ביחד. בוקר טוב. בוקר טוב. בוא נדבר על סיפור עולים ביחד. נתי מהרטה, ממה זה התחיל אצלך? את כבר אחרי תואר שני, נכון? סיימתי תואר ראשון בייעוץ חינוכי, ועכשיו אני עושה את התואר השני בייעוץ ארגוני, סוציולוגיה ארגונית בבר אילן. וגם את נתקלת באיזה קיר זכוכית, תקרת זכוכית שבאת לחפש עבודה? אתה רואה מה זה? גם אישה או גם שחורה? מה שקרה זה ש... אני מפציצה על ההתחלה, אתה יודע, לא עושה נכון. מה שקרה זה שסיימתי תואר ראשון בייעוץ חינוכי, ורציתי קודם כל לתת לעצמי עוד פור, כאילו שייתן לי עוד נקודה על פני כל השאר. תואר שני זה לא כל אחד עושה, זה... מה שקרה זה שסיימתי את התואר הראשון ועדיין בעבודות מזדמנות, זה לא... וניסיתי וחיפשתי. איזה משרות יש למי שגומר ייעוץ חינוכי? מה עובדים? אפשר לעבוד בכל הנושא החינוך, זה לא... במערכת החינוך? כן, אפשר. עכשיו, מה שקורה זה שאני לא רציתי להיות עוד מדריכה. כאילו, אני לא מזלזלת בזה, ממש לא, אבל רציתי יותר לעבוד בתחום הארגוני, יותר בתחום המנהלתי. נכון, זה אומנם קצת מוקדם מדי ביחס לזה שרק יש לי תואר ראשון, כי צריך בייעוץ חינוכי תואר שני. תאמרי לי משהו. כן. האם הייתה נקודה שבה הרגש, שכמובן לא אומרים לך את זה, שאת צעירה, שחורה, ולכן את לא תעבדי אצלנו, משהו מהסוג הזה? אף אחד לא אומר את זה. קשה לי להגיד את זה, כי ברגע שאתה אומר גזענות, בעצם, או יש חסם מסוים בגלל גזענות, אז אתה חוסם את עצמך מבחינה אישית. אוקיי. אז לי קשה מאוד להגיד את עצמי, להגיד שבגלל שיש גזענות, אז אני לא יכולה לא לאפשר את זה. מצד אחד, מצד שני גם קשה לתפוס את הגזענות ביד, נכון? היא חמקמקה כזאת. נכון. ואנשים לא מתגאים בה. ובאמת, כאילו מלא מיוצאי אתיופיה, שהם אקדמיים, שיש להם תואר, מה שהם עושים, למרות שיש להם תואר, וזה מה שמכאיב באמת. הם לא עושים. הם לא עושים כלום, או שהם עובדים בקהילה, אני לא מזלזלת בזה, אבל עדיין, זה עדיין להישאר... הקהילה, את אומרת, הקהילה האתיופית, כן, זה להישאר עדיין בקונחייה. אתה לא מתקדם, אתה לא צובר ניסיון, זה לא מאתגר בכל אופן. מה עושה עמותת עולים ביחד שהקימה אותה יפעת עובדיה, נכון? נכון, יפעת ואדווה, זה פשוט שתי בחורות מדהימות שראו את המצוקה של אנשים כמו נתי והחליטו לעשות מעשה, לא לדבר ולבכות, אלא פשוט הפשילו שרוולים, הקימו עמותה ואמרו בוא ניישם בתעסוקה את אותם אקדמיים. יש 4,500 אקדמיים יוצאי העדה האתיופית מתוך 130,000 איש שחיים פה היום, שלא מצליחים להתברג, ונתי אמרה את זה בעדינות, אבל כש10 אנשים באים לבקש עבודה, תמיד האתיופי איכשהו לא מקבל את העבודה. אוקיי. ולכן הרעיון שלהם היה פשוט מדהים, ואנחנו נכנסנו הסוכנות היהודית, כששמעה את הרעיון, אני חשבתי שזה הדבר אחד היפים שקרו פה בארץ. גייסה את בנק הפועלים וגייסה את... הם גייסו אותנו, אנחנו גייסנו את בנק הפועלים, באתי לצבי זיו, מנכ"ל בנק הפועלים, אמרתי לו, תראה מה שעושה, הוא אומר, אתה יודע מה, אני בפנים. אוקיי, מה עושים תכלס? באופן אישי, צבי זיו מראיין, אנחנו שולחים לו קורות חיים, מראיין באופן אישי יוצאי אתיופיה שהגיעו לתואר אקדמי, ואז מרים טלפונים, עשינו כינוס אצלו במשרד. לחברים שלו? לאנשים שעובדים עם בנק הפועלים, לרואי חשבון, לאנשים שהסכימו להיכנס. כלומר, אפליה מתקנת לחץ. אנחנו נקדח אותם לפנימה. בשיטה הישראלית, שצבי זיו מרים טלפון, זה עובר. עכשיו, ה-IDC למשל, הבינתחומי בהרצליה, התגייס כדי לתת אכסניה למקום הזה, אז אנשים באמת מקבלים את אותו קורס ב-IDC, ולכן אנחנו היום יוצרים עם נבחרת חלומות של חבר'ה צעירים כמו נתי, מוכשרים בצורה בלתי רגילה, ונותנים להם הזדמנות ראשונה. עכשיו, אם אחרי שנה רואים שהאדם לא מתאים, אז לא מתאים בלי קשר למאיפה הוא בא. לפחות לתת לו את ההזדמנות. לאן את הגעת בעזרת עולים ביחד? לרענן הס, הוא יועץ ארגוני, אני עושה אצלו פרקטיקום, וזו הזדמנות שבאמת לא, גם לגייס אותו, הוא היה היחיד שהיה מוכן באמת להתגייס למען המטרה הזאת. תראה כאילו עד כמה המצב הוא לא זה.
כאילו לא... תגידי, איך את מסבירה את זה? אנחנו כאילו כולנו עם לב יהודי חם, וכמובן שיש קונצנזוס סביב קליטת עולי אתיופיה, אבל כשזה מגיע לזה שאתה צריך להעסיק את אחד עולי אתיופיה, אתה מה, אתה נהיה גזען באותו רגע? אני חושבת שזה סמוי, הגזענות היא יותר סמויה, אני לא חושבת שכאילו זה מבוסס על דעה קדומה של אותו בן אדם, אני לא חושבת שהוא יצא ואומר לא. זה נובע מזה שהם לא כל כך סומכים עלינו, על הכישורים שלנו, וזה באמת מדעה קדומה. מה, אני לא יכולה לעשות את אותו דבר שכל אחד אחר בתחום שהוא עוסק בו, מה, לא יש יכול לעשות. חסם במוח? גם לאנשים הכי ליברליים והכי מתקדמים? אני חושבת שזה כן, זה פשוט חסם שחייב לפרוץ אותו. וזה ממש קשה, ובגלל זה קמה התוכנית. כן. התוכנית נותנת ממש המון משאבים. כמה אנשים מטפלת התוכנית והיא צריכה למצוא להם מקומות? התוכנית מטפלת במאות אנשים, במחזורים. עד היום נמצאו מקומות עבודה לקרוב ל-200 אנשים. בצורה זו או אחרת דרך העמותה. ויכול להיות שה-200 האלה יסייעו לנפץ דעות קדומות אצל מעסיקים, שיראו שזה הולך מצוין. בטוח שהם יצאים, זה אנשים מוכשרים. עכשיו, צריך להבין עוד דבר, האפליה המתקנת שלנו צריכה להיות בגלל שנתי כשבאה לפה, היא באה עם כלום. המאמץ שהיא עשתה כדי להגיע לתואר אקדמי הוא פי 10 מאשר כל אחד מאיתנו עשה, ולכן החברה הישראלית מוכרחה להתגייס, לתת יד לאותם אנשים, לפתוח להם את הדלת, לתת להם הזדמנות. שלא לדבר על המוטיבציה הענקית שיש לאנשים האלה, שאתה אומר שעשו את אותה כברת דרך כפולה מכל ישראלי ותיק אחר. זה לא ספק. בהצלחה רבה. תודה. וסחטן למעסיק שלך שאמרנו שקוראים לו? רענן הס. רענן הס, יועץ ארגוני שקלט את נתי מרד העלמו. וזאב בילסקי, הרבה תודה.